איפה ניצב בן דב? כבר לקח את כל המבעמי לאגף המסופח. חיכו, אבל... עזאזל. אם האירוע יידחה ואנחנו נוציא להורג את הנאצי, נעשה חור בתקרה, נחתוך שם, שם למעלה, נעמוד מולו בגובה העיניים ונפיל אותו, פלח! נותנים לו להתנדנד, לא יודע, 20 דקות, 30 דקות, ואז שוברים את הראש. מה עושים? זה לא כל כך מסובך. אחרי זה, קחו אותו למדינה אחרת, בה כן שורפים את המתים. אנחנו לא עושים את זה. יהודים לא נשרפים. אבל הוא לא יהודי. איפה כתוב שאסור לשרוף גוי? לשרוף גוי? מזה אני לא חושש. אתה אמרת לי שאין לנו את איך קוראים לזה. קרמטוריום. תזרקו את הגופה שלו בבור במדבר. הוא עשה את זה למיליונים. רעיון טוב, אבל יש פה בעיה לגלית, לא מיכה? כן. משרד היועץ המשפטי מוסר שאין לנו שום סימוכין חוקיים לסרב למסור את הגופה של אייכמן למשפחה שלו אם היא תרצה בכך. מהבחינה הזאת, קבורה תהיה יותר אמצעי אחסון מאשר אמצעי סילוק. וראש הממשלה לא מוכן לוותר על הגופה של אייכמן. המקום יכול להפוך למקדש לנאצים. אתה מתאר לעצמך? עלייה לרגל של החולצות החומות לקבר של הקדוש המעונה. אם הערעור יידחה ואייכמן יתעלה, ההמלצה הכי טובה מבחינה משפטית היא כזו. רגע אחרי שאייכמן יוצא להורג, לפני שאפשר לדרוש את הגופה שלו בבתי המשפט, אנחנו שורפים את הגופה. אנחנו עובדים על זה. חיים! חיים!